שבחרו בשביל הטבעות. היה אימון מעולה היום. שניכם הגעתם עם כל הציוד, שזה מצוין. תעברו על הרשימות שקיבלתם ממני במייל, תוודאו שיש לכם את כל הציוד, ובכל מקרה תגיעו איתו לאימון הבא כדי שנוודא שהכל תקין. ברור. סגור. עמית, הבאת לי את האישור הרפואי? כן. הוא נתן לי קצת תרופות, אבל חוץ מזה אין לי בעיה לצאת. מתי המפגש של המשלחת? עוד כמה ימים, אני אתקן אתכם. בכל מקרה, אנחנו נגיע לכאן לפני, כי חשוב לי שתתחילו לטפס עכשיו כל יום. ואני מציע שתתחילו לנעול את שני זוגות הנעליים שלכם. בסדר? כדי שהרגל תתרגל. אני כבר התחלתי לנעול את הזוג השני שלי. מצוין. רגע, איזה זוג שני? צריך שני זוגות נעלי טיפוס לנסיעה, למקרה שזוג אחד יקרה. אוקיי, לא ידעתי את זה. זה כתוב בדף אורות שקיבלתם? טוב, בסדר, אני אקנה כבר עוד זוג מהכסף של הקייטנה. איזה כסף? קנינו בו תרמיל ורתמות. וואי, שכחתי. עמית, זה מסט, כן? אי אפשר לצאת רק עם זוג אחד למשלחת. ברור, ברור. יהיה בסדר, אני אקנה עוד זוג. יופי.